טוב חברים, אז מה שנלמד לעשות בפרק הזה, זה בעצם ליצור אפקט תלת-מימדי מתמונה. כל תמונה שתביאו בעצם לכלי הזה ולתוסף הזה, אתם תוכלו לבוא וליצור אשכרה גרפיקה תלת-מימדית. זה שימושי בטירוף, אתם יכולים להשתמש בזה בדפי נחיתה, אתרים, ותכלס בסוף ליצור דברים שאין בה הרבה היום עבודות בישראל, שזה בעצם תלת-מימד. זה ממש יפה, זה ממש מוסיף וזה ממש מייחד. בואו נתחיל. אז קודם כל דבר ראשון, אני נכנס לפיגמה, figma.com, יכולים גם לרשום בגוגל, ופותח פשוט פרויקט חדש. אני כבר נכנסתי לפיגמה ושמתי כאן לדוגמה את הלוגו שלי. מה שאני עושה מכאן, זה בעצם בא לכאן, יוצר פה פריים, זה נקרא פריים דרך אגב למי שלא מכיר, וממש יוצר פה מידות של 1080 על 1080. תעשו ממש כמוני, אחד לאחד. יופי, קורא לפריים הזה בשם למען הסדר הטוב. מדהים. צובע את הפריים שלי בצבע כהה, אפילו מוריד לו את השקיפות, ובעצם זורק לבפנים את הלוגו. אני מוודא שהלוגו שנייה אחת הוא בתוך הפריים שלי. ממש בצורה הזו. אפילו מה שאני יכול לבוא ולעשות זה לבוא רגע ואפילו לצבוע כבר בצבע שאני רוצה את הפריים. נגיד נלך על צבע כזה. ובעצם נעשה כאן עיגול פינות של 1000. ככה יצרתי פה איזשהו עיגול מגניב. ומכאן מה שאני עושה בעצם, זהו, הולך לפריים כאן, הולך כאן לפיל, הולך כאן לאפקטים, לוחץ כאן על האופציה הראשונה, ובעצם משחק פה קצת, תעשו את זה כמוני פשוט, אין טעם בלהסביר את זה עכשיו. ממש בצורה הזו. ויצרתי כאן תלת מימד. זה ממש נראה ככה. עכשיו אם אני אבוא ואצבע רגע את העמוד בצבע אחר קצת, משהו כזה, אתם תוכלו כבר לראות את זה יותר טוב. נעשה את זה אפילו לבן. יופי. יש לי כאן בעצם איזשהו כפתור שיצרתי תלת מימדי כזה. אפילו אני יכול לבוא ולעשות כאן מעבר בין צבעים, ככה זה יראה הרבה יותר טוב. וזה נראה מושלם. מה שאני עושה עכשיו זה בעצם מייצא את זה, הולך לכאן, לוחץ על הפריים, הולך מימין לאקספורט, ובעצם מייצא את זה כ-PNG. ואחרי שהצאתי את זה, אני זורק שוב פעם את התמונה שיצרתי, ונוצרה לי כאן ממש תמונה, וכאן מתחיל כל הבלגן, כל הכיף הגדול. אז בעצם זה נראה קצת תלת מימדי, אבל אני רוצה מעבר, אני רוצה ליצור מצב שזה ממש נראה תלת מימד פרופר. מה שאני אעשה, הולך לכאן לפלאגינים שלי, ורושם כאן 3D טרנספורמר. זה ממש זה. בוחר כאן, מסמן את התמונה שיצרתי. 2 שניות, קיבלתי כאן אשכרה אפשרות לבוא וליצור פה תלת מימד. בכל צורה שהיא, בכל זווית שהיא, זה ממש ממש שימושי וזה טיל. וככה אנחנו עושים את זה חברים, ממש ממש בצורה הזו. ושימו לב מה קורה, נגיד אני רוצה להשאיר את התמונה ככה, באובייקט הזה, ככה, בצורה הזו. לוחץ כאן על הפלוס. ונוצרה לי כאן תמונה תלת מימדית, והיא אפילו גדלה בגודל שלה. שימו לב איזה איכותית היא, ברמת האיכות, וזה נראה ככה חברים. זה הכל, ככה אנחנו עושים את זה. אתם יכולים להשתמש בזה לאורך כל הדף, לאורך כל האתר, לבוא וליצור פה איזשהם אפקטים תלת מימדיים, אתם תהיו יצירתיים ואני סומך עליכם. וזהו, נתראה בפרקים הבאים.